שמע לכם איזה חכמולוג, אבל סוכה יש משהו, פעם למדתי קבלה, אוקיי? הייתה תקופה שאפילו חזרתי בתשובה לפני איזה עשור, חיפשתי את דרכי באפלה. מצאת אותנו! ומצאתי אתכם! הייתה תקופה ככה בכל החיפושים, זה הייתה
אז כל השנטיטי וזה פתח את כל הג'אנגו, שיחה המקצועית, ויפאסנה ומה שאתם לא רוצים, והכל היה מדהים והיה מסע מדהים של חיפוש. מי אני, מה אני? אני מתאר לעצמי שעברתם את זה, ועדיף לעבור את זה בגיל 20 ולא בגיל 40. יש כאלה שזה קורה להם בגיל 40 ואז זה קטלני. ו... אמוץ, מה אתה מחייב? אמוץ זה הסאונדמן שלנו. ובדיוק חשבתי על זה, בקיצור, מה שאני זוכר מאז, בסוכה יש משהו שמקיף אותך כזה. האור המקיף קוראים לזה בשפה המקצועית. וגם בשיר שושנה, תני לאור שלך לעטוף את כולי. זה המקום הזה שאתה מרגיש שהאישה שלך היא ממש עוטפת אותך. עוטפת באהבה שלה, בתוך שלה. ומה אני אגיד לכם? אני לא אכביר מילים, כי יוצא לי הרבה לדבר על זוגיות בהופעה, שזה הדבר הכי מאתגר בחיים, אז אני לא אכפור בזה היום, כי נעמה אמרה לי שיש גם הרבה רווקים בקהל ושהם לא התבאסו. אז אני... זהו. ורק להגיד לכם, אתם ביחד, אתם לחוד, האנשים שאתם אוהבים, שתזכו להצחיק אותם, לעשות להם טוב, ושיהיה הרגע הזה שתראו את העיניים שלהם בורקות מצחוק, ותדעו שזה בזכותכם רגע, שגרמתם לבן זוג שלך או לחבר שלך, לחברה, לצחוק. אני הכי אוהב לראות אותך, צוחקת כמו ילדה קטנה, ומעינייך יוצא האור שמרפא מבפנים כל מחור. אני רוצה לתת לך רגעים ולמצות איתך את החיים, לא לבזבז אותה גם עוד שנייה.